לפעמים אנחנו מפחדות לראות יפות מדי בשביל שלא יעשו לנו משהו. כדי להיות נחשקות זה קצת מפחיד. כי יש לפעמים גברים שהם לא מכבדים, לפעמים נשים שהן מקנות. אז המרחב הזה בא לרפא את המקום הזה. טקס אלה בא לרפא את המקום הזה. מרחב של נשים עוצמתיות ומדהימות, שמאפשרות לעצמן להיות הן במלוא עוצמתן, לאפשר לעצמן לשים את עצמן במרכז ולבטא את העוצמה שלהן בלי התנצלות. במרחב בטוח לראות ולהחדיר לעצמנו שהעוצמה שלנו היא בטוחה. זה בטוח לנו להיות בעוצמה שלנו, זה בטוח לנו להיות אנחנו באמת. אנחנו יכולות להיות אנחנו, להשתחרר ולהביע ולהיות פרפר חופשי וליהנות מזה. טקס שחרור וזימון באקסטטיק דנס, ובסוף אני אעלה להופיע בנאמבר אש אלתי, ואנחנו נתלבש בצורה הכי ימית שיש. הכי ימי, בצורה שגורמת לכן להרגיש וואו, אלה מדהימה ולא מתנצלת שעומדת בכוח שלה. 18/3. זה גם יוצא השבוע אחרי יום הולדת שלי, אז אני אחגוג את הלידה שלי בסדנה הזאת. יהיו שם גם את קלפי אלה שניתן גם לרכוש. יאללה, ובואו להוציא את העצמות שלכם, בואו להיות אתן. ימי.